לפעמים אדם ברגע האחרון נרדם. ואז אני אומר, הוא מפספס את הכל, כמו באותו סיפור, שהוא שתה מהיין, שהוא אכל מהפרי, והמסקנה המתבקשת מכך, היא שאנחנו צריכים לפעול עד הרגע האחרון. והתביעה הזאת היא חריפה עוד יותר. אדם צריך לפעול לא רק שמה הוא יחטא כמו אותו כהן גדול, אלא גם אם הוא לא יחטא, אם הוא ירדה, מה יקרה? אז הוא יפספס את כל החיים שלו. אבל השאלה למה? זה נשמע מאוד טוב, אבל זה סיסמה, זה קצת סיסמה. מה עומד מאחורי הסיסמה הזאת? מה קרה? שמיליון ימים עבדתי טוב, יום אחד לא עבדתי טוב, אז בשביל זה הכל נהרס? מה זה, לא מחשיבים לי את הכל? מה ההיגיון בזה? סליחה על שאלת הכפירה על הרעיון העמוק הזה של בת המלך. מה הרעיון בזה? בסדר. לא הייתי בסדר ביום האחרון, אבל למה הסיפור העמוק הזה בא ואומר שהפסדת את הכל, אתה נרדם 70 שנה? מה העניין? אני חושב שבסוגיות סידור הדפת יש סיפור עמוק יותר מהסיפור של רב נחמן. ממש ככה אני חושב. ואסביר את דבריי. בעולם ההתפתחות יש התפתחות לינארית. אדם בונה קיר, שם שורת לבנים, שם עוד שורת לבנים, שם עוד שורת לבנים, הוא נרדם בשורה האחרונה. אז מה, כל הקיר לא קיים? הוא קיים. למה להגיד שהוא לא קיים? ברור שהוא קיים. אבל ההתפתחות שלנו בחיים לא תמיד זה התפתחות לינארית. וזה עניין סידור הדפת. בסידור הדפת יש כמה שלבים. יש את השלבים הראשונים. אם אתה תזרע ולא ירד גשם, זה לא יגדל. תזרע ולא תשקה, זה לא יגדל. זה יגדל ולא תקצור. גם כן, אבל בשלבים אחרי זה, לא הכרחי הדחיפות ביניהם. אני לא יאמר היום, אני יאמר מחר. אני יכול להיות ביניש בטלן. לא יקרה שום דבר. אני לא עזרה היום, אני עזרה מחר. עזרה היום, עבור עוד שבוע. מה שאפשר לעשות מחר, למה שאני אעשה היום, הכל מסתדר. אבל בעולם ההתפתחות מגיע שלב שבו ברגע שהתחלת ואתה מפסיק, הכל הולך. מאיזה רגע זה? מרגע הלישה. בהלכות חמץ, מרגע הלישה, אם אתה לא עושה את זה מהר, זה נהיה חמץ. מעיקר הדין, עיקר השמירה, זה מזמן לישה, אני לא אעריך בסוגיה בפסחים בדף מים. אבל, אם לשת, נשארת את הבצק עכשיו יומיים. מה יקרה לבצק? לא תוכל לעשות ממנו לחם. מרגע הלישה, אתה מתחיל להתקדם. אחרי הלישה, אתה צריך לאפות. אתה מכניס לתנור ואתה נרדם. אז מה קורה לפת? נשרפת. הבנתם? הכנסת לתנור ולא דאגת לאש. מה קורה לפת? מחמיצה. כלומר, מלאכות סידור הדפת מלמדות אותנו שככל שאני מגיע לסוף, הזיקה שלי הכרחית והניתוק שלי הולך ומערער על הכל. מההתחלה לא היה טעם, הכל התקלקל. כי כל מה שעשיתי נעלם אם אני לא עשיתי את שלב הזה. לכן אנחנו עוסקים כרגע בשתי המלאכות האלה בסוף הזמן. וואי, זה סייעתא דשמיא שלא מהעולם הזה מבחינה רוחנית, מה שאנחנו עושים. זה דבר רוחני אדיר שלקראת סוף הזמן. ואם מישהו ירדם, הפת תחמיץ, או שהפת תשרף. זה ממש. ולכן,
ברור שסוף הזמן צריך להיות שיא הריכוז, ואז באמת נזכה לפדות את בת המלך.